Ну, красные бери. И пошла? Шалом, хаверим. Анахну ахшав нимцаем барихов Раши шель Боровски. Это אחת מהרחובות הבתים הראשי של מרכז הסוצ'י. יש פה מבחר גדול של קניות הנעליים. יש פה שלוש חנויות של הנעליים. זה באמת מחיר ברצפה ומחירים ממש טובים של איטליה. אז בבקשה תבואו, יש פה גם אפשר לקנות פה טפסים. רבים ממש חמודים במחיר מאוד נמוך, מאוד רוח. של 10,000 רובל, ואז יש לכם טפט חדש שאתם יכולים להביא לארץ, אז בבקשה תבואו. אם רוסיה זורת,